אשת חיל ממצא ורחוק מפנינים, מחבטך בלב בעלה ושלה לא יחסה, גמלה טוב ולא רע כל ימי חייה, דרשה צמר ופשתים ותעש בחפץ כפיה. הייתה כאוניות סוחר, ממרחק תביא לחמה, ותקום בהוד לילה, ותיתן טף לבתה בחוק לנערותיה, זעם השדה ותיקחהו, מפרי כפיה נטע כרם, חגרה בעוז מודניה, וטעם את זרועותיה, תמה כי טוב שכרה, לא יכבה בלילה נר, ידיה שילחה בקישור, וכפיה תמכו פלר, כפה פרסה לעני, וידיה שילחה לאביון, לא תירא לבית המשלג, כי כל בית הלבושנים מרבדים עשתה לה, שש וארגמן לבושה, נודע בשערים בעלה, בשבטו עם זקני הארץ, עדין עשתה ותמכור, וחגור נתנה לכנעני, עוז והדר לבושה, ותשחק ליום אחרון, היא פתחה בחוכמה, ותורד חסד על לשון, הצופיה לכבוד ביתה, ולחם עצלות לא תאכל. קמו בניה וישרוה, בעלה ויהללה, רבות בנות עשו חיל, ועטלית על כולנה, שקר החן והבל היופי, אישה יראת אדוני, היא תתהללנו לה מפרי ידיה, יהללוה בשערים מעשיה.